היי חנצ'וק, היי חמודה, דעת, מה שלומך? מעולה, מעולה. מעולה. מה אתה לובש היום? עוד פעם רגבות. היי צביקה, אתה יכול לענות כמה שאלות לתפוז? למי? לתפוז. אני רוצה לאכול כל דבר. Easy having yourself a good time. Now call me a quitter. Lies were cast.
Convincing people to like you. If I stop now, call me a quitter.